יש לנו את זה? טוב, אז דיברנו קצת על האינטנסיטי, לעשות דברים כאילו באינטנסיטי, אז כאילו דיברנו על לעשות קצב כפול, אז קצב יותר איטי וסתם קצב רגיל. אנחנו עושים את זה פה נגיד קצב רגיל, ואז קצב כפול וקצב סופר איטי, כאילו, סתם כדי לשחק עם המוזיקה, זה לא משנה מה אנחנו עושים, אוקיי? אז עשינו תרגיל של כמו דומה לשיקוץ' כאילו, במות שלו שאנחנו לוקחים אותה בפרג'יניה כאילו אלינו, ואז מתקדמים קדימה אליה, אוקיי? כל זה קורה לאט, אני בעצם מהצד, עושה את זה בייסיק סטפ, בום, צ'יק, צ'יק, בום, צ'יק, לוקח אותה, מפה נכנס, מפה, היד שלי על השכם, אני לוקח אותה אחורה, ונעמד, כאן, ואז עושה את זה, צ'ופ, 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 וזה עליי, ובייסיק סטפ, ואמרנו שגם אפשר לעשות את כל הדבר הזה תוך כדי הליכה אחורה. צ'ום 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 צ'ום. מה זה היה לנו? כן. היה לנו טילטד טרן, דיברנו על זה שאם אנחנו מובילים, אז לא לעשות כזה, ואז ישר למשהו כזה, אוקיי? ולא להוציא אותה מפה, מכאן, להוציא אותה חוץ מהמשקל. מהבלנס שלה, אוקיי? והסיבה שזה קורה, בגלל שאתה מדלג בקפיצת ענק לשם, ואז שאתה עושה את זה, אתה כבר נמצא כאן, אוקיי? ואז אתה עוד שנייה מוציא אותה מבלנס. במקום זה, אנחנו כמעט לא זזים, נעשה את זה, נסתכל עליה, נסתכל, עומד פה, או כאן. דבר שני אמרנו, שכדאי לשים לב אליו, וכשלא זה, נעשה את זה טיפה לכאן, אוקיי? נכון? דבר שני שאמרנו, זה כשאנחנו באים לפה, אני לא יכול לבוא מלמעלה ולסיים, כי זה לא simple turn, כן? זה לא open position, זה exit, אז אני צריך מכאן לבוא דווקא מלמטה, עם הראש שלה פה, ולסגור את זה, כן? ולתת את האימפולס מלמטה, ואז אני מסיים, simple turn, ואיתי. יש לנו את זה? מעולה. אוקיי, דבר אחרון, עשינו את אותו דבר ימין לימין, טם, וכאן, אחיזת שוטר, עוד יציאה מרוקמבולי, אליי, אני מחכה שהיא תסתובב אצלם לטרל. דבר אחרון שהיה לנו, זה היה לנו את הסיבובים האלה, אוקיי, אז אנחנו מתחילים פה, שהיא באה אליי, ואז אני עושה סיבובים, טק, אני יכול לעשות את זה בסיבוב, אני יכול ללכת ישר, אוקיי? וכל זה מגיע מאחרי, אני יכול לעשות גדול ואני יכול לעשות כזה. אני יכול לעשות קטן. אבל תמיד עושים את החזה, אוקיי? תוך כדי הליכה. הצעדים זה slow, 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 slow. slow, slow. כל הזמן החזה זז, כן? ואמרנו שאם מסתובבים אפשר להסתובב רק שמאלה. ותגיד רק פה, שמאלה רגל ציר, שמאלה רגל ציר. זה, וכשאני רוצה אני יכול לעשות את זה במקום, רק לעצור, כאן, והרגל לתפוס. ממש תופס עם הרגל. אני לא מעביר משקל לכאן, אוקיי? אני רק משאיר את המשקל לימין, ומעביר את הרגל. סוגר כאן, כאן. כאילו אני מנסה לתפוס מה, כאילו אני... שומע רגע? כאילו אני מפנל יד, כן? ואני פה, טק, סוגר, פה, כל פעם אני עושה את ההופכי. יש? זהו, זה מה שאלה.